החם ביותר בתחום האינטרנט, שיווק שותפים. שיווק שותפים זה בעצם פלטפורמה שבה כל אחד יכול להרוויח כסף מהאינטרנט, בלי שיש לו מלאי. מה זה בעצם אומר? יש ספקים, יש לקוחות, ויש אותנו השותפים שמתווכים בין הספק לקונה הסופי, ומרוויחים מזה עמלות. אז כמה אפשר להרוויח מזה? ממאות שקלים בחודש, לאלפי שקלים בחודש, וגם לעשרות אלפי שקלים בחודש, והשמיים הם הגבול. והיום אני רוצה לדבר איתכם על מכללה שמלמדת אתכם מהבסיס עד למקצוענות בשיטה מאוד מאוד ייחודית ובמחיר שגם הומלס יכול לעמוד בו. ובשיטה שלהם כבר בחודש הראשון, אם תפעלו, תוכלו להחזיר את ההשקעה שלכם בקורסים המטורפים שתראו מיד. מדובר במועדון to do it, מועדון שיש בו מעל מאות אנשים שכבר נמצאים במועדון, וכל שבוע מצטרפים אליו עשרות אנשים חדשים. והסיבה היא כי יש כאן הוכחה שזה פשוט עובד. ועכשיו אני רוצה להראות לכם תכלס מה אתם מקבלים במועדון. אז כרגע אני נמצא באתר המועדון בלשונית הקורסים שלי. כאן אלה בעצם קורסים שאתם כחברי מועדון מקבלים אליהם גישה, ותמיד אתם יכולים לחזור ולראות אותם כל פעם מחדש. אז יש לכם פה מקורסים של מבוא שיווק באינטרנט, שיווק חברתי אופליין מפה לאוזן, קורסים של עבודה עם רובוטים שהופכים את העבודה לאוטומטית, קורסים של התפתחות אישית, שיטות ואסטרטגיות דיבור, קורס של דודו נחום על בניית דפי פרסום, קורסים של שי סגל על 7 ימי הצלחה, קורס eBay שזה קורס שלי שאני בניתי ביחד עם עוד שותף, מיתוג ופרסום, כתיבה שיווקית, עריכה ועיצוב תמונות, הפקת סרטוני אנימציה, קורס שמלמד אתכם, אם יש לכם איזשהו ידע תחביב, תלמדו גם איך לעשות ממנו כסף. כסף מאינסטגרם, לפתח את Outbrain, עריכת תמונות, דרופשיפינג מאי-ביי לבלוג או לפייסבוק, קליקבנק, שזה בעצם קורס על שיווק של הצעות ממערכת שותפים אמריקאית שנקראת קליקבנק, גם קורס שאני בניתי אותו, קורס של יוטיוב, קורס צילום בווידאו, שיווק בפייסבוק, יצירת סרטוני תדמית, שיווק בגוגל, בניית אתרים, להרוויח בשוק ההון, מנדל"ן, אמזון, שופיפיי, המון קורסים, וכל פעם נוספים לכאן עוד ועוד קורסים חדשים. בנוסף, חשוב לי להראות לכם גם שיש לנו כאן מוצרי פרסום. בעצם במוצרי פרסום אתם יכולים לקחת מוצרים שהם כבר קיימים ולשווק אותם באינטרנט לפי הקורסים שאתם תלמדו, קורסים של שיווק, ולהרוויח מהם כסף. יש לכם כאן מוצרים בהתפתחות אישית, שיווק ומחירות, בריאות, כסף באינטרנט, יחסים וזוגיות, אחר. אני אתן לכם למשל כסף באינטרנט, קורס 60 דקות, שאתם בעצם יכולים להיכנס לכאן, לקבל קישור אישי שאתם משווקים אותו, כמובן לפי איך שאנחנו מלמדים אתכם, ברגע שבן אדם רכש דרך הקישור שלכם את המוצר, אתם מקבלים עמלה של 500 שקלים, ספציפית למוצר הזה. ויש כאן המון מוצרים. דבר נוסף שאני רוצה לדבר איתכם עליו, כחברי מועדון אתם גם מקבלים, יש פה בסרטוני הטיפים של רועי סרטון שהוא מסביר לחבר'ה שהם שכירים, שהם לא יודעים עדיין להתנהל עם עסק פטור או עסק מורשה, וזה... אני אראה לכם את זה, סרטוני הטיפים של רועי. שיעור 3, כיצד לפתוח עסק, כיצד להוציא חשבוניות. בעצם כחברי מועדון אתם גם מקבלים שעת ייעוץ עם רואה חשבון, אתם מקבלים פתיחה של עוסק מורשה או פטור, ואתם מקבלים מערכת להנפקת חשבוניות קבלות לגמרי בחינם. בנוסף למה שאתם מקבלים כאן בקורסים שלי ומוצרים שאתם יכולים לשווק אותם, אתם מקבלים גם גישה לקבוצת הפייסבוק הסגורה שלנו, לחברי המועדון, שבה נמצאים כבר מעל מאות אנשים, ובעצם המטרה של המועדון היא לתת מענה לאנשים. אם יש למישהו שאלה, כמו כאן, אז עונים לו. אתם יכולים לראות כאן גם צחי רוזנטל, אחד המייסדים של המועדון, המייסד השני של המועדון זה רועי שרגו. צחי רוזנטל מברך כאן מישהו שביומיים הרוויח 1,000 ש"ח משיווק של מוצר, של המוצר הקודם שהראיתי לכם.
שזה פשוט מטורף ומדהים, שאנחנו עוזרים לאנשים לייצר עוד כסף. אתם יכולים לראות שקורס קליקבנק רק היום עלה למועדון, וכל פעם מוסיפים עוד ועוד ועוד קורסים ועוזרים לנו. בנוסף גם אנשים שמצטרפים למועדון, אנחנו מקבלים אותם, מברכים אותם, והם באמת מרגישים ויודעים שהם הגיעו למקום נכון של אנשים שיעזרו להם. ובנוסף לקבוצה אנחנו גם מקיימים מפגשים פיזיים, פרונטליים, בהם אנחנו נפגשים, בין אם זה מפגשים מצומצמים וקטנים בכל רחבי הארץ, לעבודת צוות ביחד, ובין אם זה מפגשים גדולים, שצחי ורועי בעצם מעבירים עוד מידע ועוד אינפורמציה ועוד ערך, וטיפים וחידושים בעולם האינטרנט שיעזרו לכם להרוויח עוד כסף. הם גם מביאים מנטורים מבחוץ שיעזרו. אני יכול להראות לכם כאן דוגמה. ברנרד מזל טוב ושי סגל, אנשי שיווק תותחים, שמעבירים לנו כאן שיעור על קופירייטינג, שזה כתיבה שיווקית, ונותנים במיוחד מעצמם לחברי המועדון, הם עוזרים, שזה מדהים. בנוסף אנחנו גם מעבירים וובינרים שבועיים, בהם אנחנו מביאים עוד ערך לאנשים, עונים על שאלות, ועוזרים לאנשים באמת להתקדם ולהרוויח כסף. ובעצם יש לכם כאן הכל במקום אחד. גם אתם מקבלים עשרות קורסים שלמדו אתכם איך להרוויח כסף, אתם מקבלים תמיכה בקבוצת פייסבוק סגורה, אתם מקבלים וובינרים שבועיים, אתם מקבלים מפגשים, אתם מקבלים עזרה מבחינה של לפתוח תיק עוסק מורשה או עוסק פטור, וכל המכלול הזה והדבר הזה זה לא עולה עשרות אלפי שקלים ולא אלפי שקלים. החברות במועדון עולה 400 שקלים בחודש, שזה באמת, זה מחיר של כוס קפה אחד ביום. ורוב החברים במועדון מייצרים את הרווחים שלהם בהרבה יותר מזה כבר תוך חודש אחד. ואם אנשים מתמידים, ואם אתם תתמידו, אתם תרוויחו הרבה יותר מזה. וכמובן שאם מכל סיבה שהיא תגלו שהמועדון לא בשבילכם, אתם בכל עת יכולים לבקש שיבטלו לכם את המועדון, וניפרד כידידים, הכל טוב. אז תלחצו על הכפתור שנמצא מתחת לסרטון, או על הקישור שנמצא מתחת לסרטון, תמלאו פרטים בדף הנחיתה, ותקבלו הסבר מלא, הדרכה מלאה על המועדון. אז שיהיה לכם המון בהצלחה, נתראה במועדון.